ראש השנה הסיני הוא החג הכי חשוב בסין ובאסיה. חוגגים אותו מיליונים ברחבי העולם, בסין, בטייוואן, בהונג קונג ובסינגפור. אחד המנהגים הבולטים של החג זה לשלוח כרטיסי ברכה. הסינים אוהבים את זה, האסייתים אוהבים את זה. מקבלים כרטיס ברכה ואומרים, וואלה, מישהו חשב עליי. מישהו שלח לי ברכה וזוכר את המועד החשוב בשבילי. ליצ'י תרגומים היא החברה היחידה בארץ שכבר 12 שנה מספקת ברכות לכבוד ראש השנה הסיני. אנחנו מפיקים ברכות ייחודיות עם תת שמע ערבי, ברכה שהיא שונה ממה שלקוח הסיני הרגיל יקבל במהלך השנה הזו. וזה ברכות בסינית ובאנגלית. לא נותר לי אלא לכן לכם, סיניאן קוואילה, וואן שרואי. זה הברכה הסינית הכי נפוצה לכבוד השנה החדשה. שתהיה לכם שמחה, שנה שמחה ומאושרת, והצלחה בכל מה שאתם תעשו.